רגע של מושג. באחד הכנסים הגיע הרב שטיינמן, גדול הדור, זכר צדיק לברכה. דיבר ודיבר שיחה יפה ורצינית. הרב גומר לדבר, מסביבו הרבה אנשים באים, רוצים ברכה. זה רוצה ברכה, זה רוצה ברכה, והרב שומע. מה יהודי אחד? כבוד הרב, תן לי ברכה. אומר לו, ברכה למה? לשלום בית. טוב, בן כמה אתה? בן 83. אומר לו, הרב, בן 83? הגיע הזמן שתיוותר. תיוותר קצת. בן 83 עליך לוותר. הרב נעצר וחייך. מחושבים ברכה לשלום בית. הברכה לא תהיה בברכה, תלוי בך. אם אתה תעשה את השלום בית בעצמך, זה הכל. איך אומרים, מה זה נקרא שבת שלום? מה זה שבת? מה זה מנה שבת? שבת דבות שבת? שלום בית תמיד. תלוי בך, לא באחרים. בן 83, לא צעיר, הגיע הזמן שתדע לוותר.